מעניינים חברים, והיום אנחנו פותחים את הסט הסיני של אותו החברה מהסט הקודם של באנגלית. איך שלא פותחים, לא, וואי, איך פותחים את זה? זה היה כל הזמן הזה פשוט מלמטה. יואו, איזה חבילה. יואו. ואת החבילה הזאת מצידה, כי מתחילים מחבילה ראשונה תמיד. אז הפעם מה שפתחנו זה אותה חברה, רק שכתוב בסינית. אותו מאחורה אבל בסינית. בואו נראה. תנחשו את האנרגיה, כי אני אומר 10. אוקיי. זה הסינים פה. לא יצא לנו נדיר מדי, אבל כן עם החותמת. אז בסרטון הבא הוא יצא לנו משהו טיפה יותר טוב, אז ביי.